ובצדק. אמס יוי מדין, כותב הרמב"ם מלכס חנוכה, שלא אומרים הלו, אבל ראשון ביום כיפורים, לפי שאין אלו ימים שעושים חיי סדר, אלה ימים של אימו ויירו ופחד. אבל הרמז הזה מלמד אותנו שזה לא רק מידי סדין, אלא גם מידי סדרך, שהרי הפסוק הזה, אני לדוידי ודוידי לי, לא נכתב בספר איוב, אלא בספר שיר השירים. והרמב"ם בפרק י' מלכס שוב כותב שכל הספר שיר השירים זה משל לאהבת הקדוש ברוך הוא את עמו ישראל, ואהבת ישראל את אביהם שבשמיים. ואני תמיד אומר שבימים הנוראים בכל התפילות שלנו, אנחנו אומרים קודם אבינו, אחר כך נאמרים. קודם אם גיבורים, אנחנו רוצים להרגיש קודם כל שקדוש ברוך הוא אהב ואנחנו בניים. ובנים תמיד זכאים לחזור אל בית אביהם, ותמיד משתוקקים לעשות כן, ואבא תמיד מתגעגע לבניו. אז בימי הדין והרחמים אנחנו צריכים בעיקר להדגיש את הסגולות שמביאים עלינו מידת החסד של אב ולא מידת הדין של המלך. יש סגולות רבות, אבל אני חושב שהסגולה החשובה ביותר והגדולה ביותר, מה שכתוב בחז"ל כמה פעמים בש"ס, לראשונה בראש השנה לתמיציים, כל המעביר על ידי סוף מעבירים לו על כל השור. מידת טובת, אהב אסוריהם, זאת הסגולה הגדולה ביותר למידת הרחמים והחסד. תמיד בפרשה זו, בפרשה שופטים, אני מצטט דברים מבהילים, שכתובים בספר לקוטי תורה של רב חיים ויטל בשם הארי הקדוש. רב חיים ויטל היה דוי לממש כמתורה סבא לכל העולם כולו. ובפרשת השבוע, כי יפול המלכותו בין דם לדם, בין נגע לנגע, מביא רב חיים ויטל בשם הארי הקדוש, שבמדרש כתוב שבשעת חורבן הבית, מלאכי אשר שאלו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נתת לנו מצוות. ואתה לא קיימת אותם בעצמך. והרי בבבלי ובירושלמי כמה מקומות כתוב שגם הקדוש ברוך הוא מקיים את מצוותיו. לנו אמרת בשופך הסדומה וכיסו באופו, ולא קיימת. דמם נשפך כמים ואין גובר. צווית עלינו אוי סבס בנוי לא התשחתו ביום אחד, ולא קיימת. צדקיו ובונו נהרגו ביום אחד. צווית לנו בפינו הסבא יסתרם יבואי הכהן. לראות את הנגע, והמשנה אומרת בנגורם פרק י' ג' שהטעם של המצווה הזו להציל את הכלים לפחות, את כלי החרש שלא יתאמו בתומס נגע, ולא קיימת. בית וכל מחמדיה עולים באש, ובאמת יש לא כתוב מה השיב הקדוש ברוך הוא, ומה הוא ענה לשאלות הנקובות האלה. אולי הוא לא ענה, אבל הרי הקדוש כן עונה. הוא אומר שהשאלות והתשובה עליהן רומוזות בפסוקים הנ"ל. כי יפול עוד ממחודו, אבל לא תבין, בין דם לדם. מה בין דם לדם? כיסוי הדם, לא קיימת. בין נגע לנגע. אתה אמרת בפינו אז הבייס ולא קיימת. מה התשובה? דברי ריבויס בשורך. כשיש דברי ריבויס בשורך, או כשיש מחלוקס בבייס ישראל, אין רחם. מידת הדין מושלת בכיפה. המצוות האלה הם ביטוי מה למידת הרחמים. כשיש מחלוקת אין רחם. אז כמה צריך לברוח מן המחלוקת? בפרט בימים שבהם אנחנו זקוקים למידת הרחמים. כי אין כמו המחלוקת לדחוק את רגלי מידת הרחמים ולהשליט עלינו את מידת הדין. אז בימים אלה כל אחד צריך להתאמץ, להעביר מדי סוף, להרבות אבו ואחו ושלום ורעוס. רק לפני מספר שבועות היה תשבות והתאבלנו על חורבן בית שני שחרב ואבוים צינס חינם, ואני הרבה מצטט את הנציב, דברים נשגבים ומאמינים. הנציב בהקדמה שלו בספרו הנפלא העמק דבר על התורה כותב שבית שני חרב ואבוים צינס חינם, לא צינס חינם על כסף או על כבוד או על שטויות והבלים, לא סכינס חינם של פוליטיקה, סכינס חינם של תלמיד החכמים. שהרי ביום מדפטס וביום מדפטי בירושלמי, כתוב שבזמן בית שני היו לא מתואר. כותב הנציב, הם היו צדיקים וחסידים ועמלי תואר.
והיה נדמה להם שכל מי שסבור אחרת הוא אפיקורס ומין, וזה הסינוס חינם שהייתה ביניהם. סינוס חינם של השקול, סינוס חינם של דייס בתואר. והם היו קנאים, כל אחד בשיטתו, וכל אחד סבור שמישהו סבור אחרת זה פסול. זה דייה שאי אפשר לקבלה, זה אפיקורסוס. כותב הלבוש לשון מבהילה, לא הלבוש של הנציב. לשון מהמילה. הם היו צדיקים וחסידים ומילן תוירה. אבל סינס חינם הייתה ביניהם ואין הקודש ברוך הוא אוי הם צדיקים כאלה. צדיקים היו. אומר הנציב, יש צדיקים שהקודש ברוך הוא אוהב ויש צדיקים שהוא פחות אוהב, אף על פי שהם גם צדיקים. צדיקים וחסידים ומילן תוירה ואין הקודש ברוך הוא אוהב צדיקים כאלה. הקודש ברוך הוא אוהב צדיקים אוהבים. הוא לא אוהב צדיקים שונאים. צדיקים שלא יודעים לאהוב, גם הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותם, מידי כנגד. וזה הסינס חינם שהחריבה את ביתנו, כך כותב הנציב באמונה שלו. וכמה דברים רלוונטיים וחשובים שיגעו היום, בזמננו, בקרבנו. כל אחד חושב שרק הדעה שלו והשקופה שלו היא היחידה שיש בעולם, וכל השאר האפיקורסים, ולא טובים, אל אותם הצדיקים שהנציב כותב שמינה אחריו והישם. ובפרט בחודש אלו צריך להרבות באבו, ואח בו משום ורס, וכל אחד צריך להעביר עולמותיו, ועל הווי ונזכה שקודש ברוך הוא ידון אותנו במידס הרחם ולא במידס הדין. אז שתבוא עלינו שונות ויובים מסוכר. רק היום בלילה אנחנו נכנסים לחודש אלו, עוד לא לחודש אלו, אלא לראש חודש אלו נכנסים היום בלילה, שנזכה לקרב לקודש ברוך הוא, בתשוב שלמה, תשובה ותפילה וצדוקו, שנשמע תמיד בסרסטויבס ונזכה לביאס הגויר, ומהרו ביומנו ובאמנו.